חזרנו. החודש לפני 40 שנה חדרו לנמל התעופה לוד אנשי הצבא האדום וביצעו את הטבח ששינה מהיסוד את תפיסת האבטחה במטוסים. בראשם עמד המחבל קוזו אוקמוטו, ששוחרר מאוחר יותר בעסקת ג'יבריל. לאחרונה זכו משפחות ההרוגים הזרים בתביעת ענק שהגישו נגד צפון קוריאה שעמדה מאחורי הפעולה הרצחנית. אבנר אופשטיין חזר למשפחות הישראליות שנותרו עם לא מעט שאלות פתוחות בפרשה הזאת. מגיעה טיסה, אייר פרנס, מפריז. בתור עמדו 3 בחורים יפנים, הם היו בחליפות בש כאלה, קרם כזה. אני אומר לגיסי, תסתכל איזה בחורים יפים, איזה אלגנטים. בתוך האולם היה מין קיוסק כזה של אספרסו. ואחי ואני היינו שם, והזמנו אספרסו. כאשר המזוודה שלהם הגיעה, הם פשוט הורידו אותה מהמסוע, והוציאו משם את כל התחמושת, כלי הנשק, שזה היה תתי מקלע ורימונים. מולם עמדו נוסעים שחיכו למזוודות, ועמדו מקבלי הפנים בקיר הזכוכית, והם מרססים בין יותר מ-180 מעלות. התחילו להישמע צעקות, ואנחנו לא רואים שום דבר, אבל זה ממש מעבר לקיר. ואנחנו יודעים שההורים שלי צריכים להיות בצד השני. כשאשתי וגיסתי רצו לברוח, לשתיהם נתתי מכה ענקית, והכאבתי להם מאוד, והפלתי אותם ארצה, החזקתי אותם על הרצפה, ונשקפתי בין שתיהם, ואמרתי כל הזמן, לא לזוז, לא לזוז, לא לזוז. היום, 40 שנה אחרי, זה נשמע סוריאליסטי. אבל בימים שלפני ביטוקי הביטחון המפורסמים בשערי הכניסה לישראל, אפילו זה היה יכול לקרות. מחבלים יפנים בשדה התעופה, פותחים מזוודות מלאות באמצעי לחימה, ויורים לכל עבר במשך דקות ארוכות. איש שלא מפריע, אף אחד לא יכול להתערב. הכשל שם היה נוראי. כל זמן הירי הזה בעצם לא היה אף אחד שירה מנגד. לא הגיבו. גיסתי אומרת, נפגעתי, ואשתי אומרת, נפגעתי, אמרתי, תשתקו. אף אחד לא מעניין. אתם עכשיו מתות. מתות. וזה נמשך נצח. זה נמשך נצח. כשנפסק הירי, מתבררים ממדי הפיגוע הקשה ביותר עד אז. 24 הרוגים וקרוב ל80 פצועים. כמו קטע מסרט על שדה קטל, כי הרי בחיים אין דברים כאלה. ואני זוכרת אנשים, גופות מוטלות, איברים לא מחוברים. לא היו צעקות כבר. בתוך הבלבול והכאוס ששררו בשדה, גם כוחות ההצלה התעכבו זמן יקר. אני זוכרת שומר יושב על אבן וממרר בבכי. האנשים החמושים היחידים היו שוטרי המכס. אבל אני חושב שהאקדח היה דבוק לחגורה הרבה שנים. ההלם היה שבאמת לא הייתה תגובה. זאת אומרת, הייתה התקפה ולא הייתה שום הגנה. 2 מהמחבלים נהרגים בהתקפה. השלישי נמלט החוצה דרך מסוע המזוודות. קוזו אוקמוטו יצא מהאולם אל הצד האווירי, כך שהיה ריצה של כמה שניות כדי להגיע לכל המטוסים. המחבל התחיל לרוץ על המטוס האלה שעמד כאן, ואז אינדקטיבית, עם דחף בלתי מושבע, קמתי והתחלתי לרוץ אחריו. רצתי עד שהסקתי, תפסתי אותו והרמתי את צווארו בצורה כזו. חזק מאוד, היה צריך מסור ולשחרר את היד שלי. אחרי שאוקמוטו נתפס והפצועים מובאים לבית החולים, מתברר כי בין ההרוגים גם אחד המוחות המבריקים של המדע בישראל. כאן בדיוק, מחוץ לדלת, עמד הפרופסור אהרון קציר, ולמזלו הרע, אחד הרסיסים הרג גם אותו. התחלנו לרוץ, לחפש אותו בין ההרוגים. מצאנו אותו חצוי. מה זה איש אמר בו, הנה, ניקח אותך בטנדר לבית החולים שיבה, אבל זה ברור שזה היה מאוחר מדי. הנה תראה גם את הפספורט שלו, כמה שמה לידה. איזה תקופות אנשים עוברים פה, איזה תקופות.
To solve the problem of time would be to understand ourselves and to find the purpose of our being. הוא בשיא מעמדו המדעי, שיא עבודתו. אני חושב, ורבים אחרים חושבים, שהוא בוודאי היה מקבל פרס נובל. זה לא צלח בידו. הפיגוע מכה את ממשלת ישראל בתדהמה. הממסד הביטחוני מושלך בבת אחת לטריטוריה חדשה ובלתי מוכרת, שבה גם נמלי התעופה הם חזית לכל דבר. הקונספציה הייתה שלא יגיע פיגוע מחול, ולא איזה כשל של ביטחון בנתב"ג, לא היה ביטחון בנתב"ג, מעבר לחיפושים גופניים לנושאים שיוצאים. כן, כך נולד המושג האירוני קונספציה, שבשנים הבאות יהפוך למרכיב יסוד בתפיסת הביטחון הישראלית. לראשונה מתחילה לחלחל התודעה, שגם לפני העלייה למטוס צריך לבדוק מי עולה, ובעיקר עם מה הוא עולה. וזאת ההוראה שיצאה ממשרד החוץ לשגרירויות ישראל בעולם. המסקנות בתחום המעשי, נקיטת כל האמצעים להבטחת חיי נוסעים. המטרד הכרוך בבדיקות הוא מזערי בהשוואה לחיי אדם שעליהם נועד לשמור. זה היה ספטמבר 11. מבחינה הזאת השתנתה כל החשיבה, ומאותו רגע התארגן כוח ביטחון, יוצאי סיירת מטכ"ל ועוד חברים אחרים, שהם מרגע ירידת הנוסעים עמדו ליד המטוסים, ולי היה הכבוד להיות מפקד תורן הביטחון הראשון. בינתיים במשפטו של אוקמוטו נחשף ציר רשע בינלאומי חדש ובלתי מוכר. מחבל מיפן שחבר לתת טרור קומוניסטי בשם הצבא האדום, אומן בידי הצפון קוריאנים, ופעל במזרח התיכון ביחד עם החזית העממית לשחרור פלסטין. הגיע ג'ורג' חבש לצפון קוריאה. שם שוכנו מפקדי הצבא האדום היפני וביקש מהם לבצע חטיפה של מטוס ישראלי. כשהם עלו על מטוסי אל על ולמדו את סידורי האבטחה במטוסים, הם הבינו שזה לא יהיה פשוט לחטוף מטוס של אל על, והם עברו לתוכנית אלטרנטיבית, והיא לבצע פיגוע בשדה התעופה עצמו. העונש המרבי שהחוק קובע הוא עונש מוות. So the judges did not condemn Okamoto to death. They sentenced him to life in prison. השלטונות היפנים מיהרו להתנצל, ואפילו אביו של אוקמוטו מיהר להתנער ממנו. אני רוצה להביע צער כן על התקרית בה בני הרג ופצע אנשים חפים מפשע. אבקש לעתור בבקשה שבני יוצא להורג במהירות האפשרית. תוך הכלא מגיעים דיווחים כי אוקמוטו הצעיר מאבד את שפיותו במהרה. בדיאלוג עם שגריר יפן המבקר בתאו, מתוך מסמך הנחשף כאן לראשונה, הוא מתוודא כי יחל להתקרב ליהדות. התחלתי להאמין בתנ"ך. כל ההצהרות בתנ"ך הן אמת. הייתי רוצה לעבור תהליך של ברית מילה. אתה רוצה להפוך ליהודי? לא, אבל אני מאמין בתנ"ך. ב-1985, רק 13 שנה אחרי שנכלא, הוא משוחרר ומוגלה ללוב, במסגרת עסקת ג'יבריל לחילופי שבויים, שאפשרה את החזרתם של החטופים לוחמי הנחל. אני לא מבינה למה שחררו אותו. אגב, האיש הזה הרג ופצע כל כך הרבה אנשים, שצריך לשבת בכלא ולהיות שם, אני לא רוצה להשתמש במילה יותר בוטה, עד יומו האחרון, מה זאת אומרת? אוקמוטו עצמו לא הופתע מהשחרור המוקדם. מסמכים מגנזך המדינה מוכיחים שהוא התכונן אליו כמעט מהרגע הראשון. הנה כאן ב-1973, אחרי חטיפת מטוס יפני לדוביי, הוא מתעמת עם השגריר היפני. אני רוצה לדעת הכל על החטיפה. החוטפים לא דרשו את השחרור שלך. אני לא מאמין לכך. אני אמור להיחשב כבעל חשיבות גדולה. אני חושב שאתה משקר. שחרורך לא יתבקש על ידי החוטפים. אני קורא ג'רוזלם פוסט פעם בשבוע. אני יודע שאני מטרה לחטיפה. אתה מסתיר ממני משהו. יום אחד אתה תמצא את מותך בתקרית כלשהו. ב-1997 מסתנן אוקמוטו ללבנון באופן בלתי חוקי, נשפט ונשלח לכלא. השלטונות הלבנונים מסרבים לבקשתם של היפנים להסגיר אותו ביחד עם שאר חברי הצבא האדום. והוא חי עד היום כאדם חופשי, ככל הנראה באזור ביירות. بتصور انه بعده مؤمن بالقضيه اللي اجت من اليابان علشان لانه يعني انا بالمحكمه كنت عم بطلع بكوزو بنظره كوزو انه ففجاه بيطلع الجواب هو عم بيحقق مع القاضي انه انا مستعد موت بجنوب لبنان كرمال لبنان وكرمال مضاد اسرائيل. יש בך כעס? היה כעס אחרי הפיגוע? בוודאי, אבל לא כעס על קוזו אוקמוטו, אלא כעס על אלה
תכננו ואימנו את האנשים האלה, אולי זה מצפון קוריאה. אבל יש מי שלא מסתפקים במחאה. משפחות של צליינים ממדינת פורטו ריקו בארצות הברית, שנרצחו בפיגוע בלוד, מחליטים להצמיד לו תג מחיר. ראה הקונגרס האמריקאי שאדם, אזרח אמריקאי נרצח ואין את מי לתבוע, ולכן חוקק חוק מיוחד, Anti-Terrorism Act, שמאפשר לאזרחים אמריקאים להגיש תביעות כנגד ארגוני טרור בגין פיגועים שהתרחשו בכל מקום בעולם. עורך דין ניצן הדרשן לייטנר מארגון שורת הדין תבע בהצלחה את צפון קוריאה בזכות החוק האמריקאי הייחודי הזה. הוכחנו את הקשר בין צפון קוריאה לצבא האדום היפני וגם לחזית הערבית לשחרור פלסטין. קיבלנו פסק דין כנגד צפון קוריאה על סכום של $378 מיליון. אלא שבפיצוי הזה נהנו רק הפורטוריקנים. החוק בישראל אינו מאפשר לאזרחים ישראלים להגיש תביעה כזו נגד מדינה זרה. אפילו מדינה תומכת טרור, נהנית כאן מחסינות מלאה. שאלו אם אני או מישהו מבני משפחתי אזרח אמריקאי, ואנחנו לא אזרחים אמריקאים, אז לא יכולנו להצטרף לתביעה. לא רק שלא היה ניסיון בישראל להפשיט את החסינות הריבונית הזאת, היועץ המשפטי לממשלה ומשרד החוץ מתעקשים על מתן חסינות ריבונית גם למדינות שהן אויבות בנפש של ישראל. לא הייתה את היכולת, אבל היית מצטרפת לתביעה כזאת? הייתי מצטרף. פשוט עיוורון, הם לא רואים מעבר ליחסים הדיפלומטיים של מדינת ישראל. אבל איזה יחסי חוץ יכולה ישראל לטפח עם איראן, עם סוריה, עם מדינות אחרות? ואז אתה בא ואומר, בטח הם מפחדים, כן, לטלטל את האיזון במזרח התיכון, בטח הם מפחדים מלחץ אירופאי, שיבוא ויגיד, רבותיי, זו מדינה, נכון, שהיא רוצחת אנשים, אבל בשורה התחתונה, היא מדינה. אצל ניצולי הטבח נותרה התחושה שלמרות שהפיגוע בלוד שינה סדרי עולם בהבטחת נמלי תעופה, רוב הציבור פשוט היה מעדיף לשכוח ממנו. 40 שנה איש לא העלה, לא בפניי את הנושא הזה, לא העלה בכלל את הנושא הזה, לא חיפש איזשהו קשר כדי לשמוע מהאנשים שעברו את הטראומה הזאת, מה קרה שם. כאילו לא קרה כלום, כאילו לא היה. אשתי ואני, גיסי וגיסתי כל עוד שהם היו בחיים, אותו ערב נפגשנו והלכנו לאכול יחד ארוחת ערב והדלקנו נר. בכל שנה הייתם נפגשים להרים כוסית? כן. והשנה מה תעשי? השנה אני אשב בבית, אדליק נר ואראה טלוויזיה. ואבדוק אם יש עוד מישהו שזוכר, כי כמה שנים עברו ואיש לא הזכיר את העניין הזה. תגובת משרד המשפטים: המדינה רואה חשיבות רבה בשיקומם האישי והכלכלי של נפגעי טרור, ונותנת לכך מענה מוסדר ונגיש במסגרת חוק נפגעי פעולות איבה. סוגיית החסינות הריבונית, כפי שהיא עולה מהתיקים המוזכרים בכתבה, נדונה ומוכרעת לפי חוק מדינות זרות. ועכשיו משל עולמי על מה שכדאי או לא כל כך כדאי